אוקיי. אז בהקשר הזה, יש לנו עכשיו לקחת עוד צעד אחד קדימה. העץ עכשיו אנחנו כבר נתעלם ממנו, ואנחנו נתקדם למה שנקרא נוסחת ברנולי, או זה נקרא גם התפלגות, התפלגות בינומית. עכשיו, גם פה אני מאוד ממליץ לכם לא להתעסק עם הנוסחה, כדי להתעסק עם ההבנה של הנוסחה, כי קודם כל בחמש יחידות יכולים לאלתר על הנוסחה, ואז הנוסחה לא כזאת תעזור לכם, ותצטרכו בלאו הכי להבין מה עומד מאחוריה. אז בואו נראה מה עומד מאחורי הנוסחה הזאת ולמה צריך אותה, אתם אוטומטית תבינו למה צריך אותה. אז דרך דוגמה, אז אחד, כלה יורה שש פעמים למטרה, ההסתברות שיפגע בו נחליט זה 0.8 וההסתברות שיחטיא זה 0.2, אז נגיד ניתן את המקרה הזה, מה ההסתברות שיפגע בדיוק שתי פעמים מתוך השש? זה התרגיל. אוקיי, לעשות תרגיל כזה עם עץ, גם אם אני רוצה אני כבר לא אוכל לעשות, כי העץ הזה יותר מדי גדול. כי אם הייתי עושה עץ היה יריעה ראשונה, פוגע מחטיא, ואז יריעה שנייה פוגע מחטיא, ושלישית, ורביעית, וחמישית, ושישית, זה לא לעניין. אוקיי. אז מה שכן לעניין זה לעשות את הדרך השנייה, כי העץ לא יעבוד לכם פה. בוא נכתוב רק מה שמעניין אותי. מה מעניין אותי? שהוא יפגע בדיוק פעמיים מתוך השש. בוא נתחיל לכתוב אותם ונראה. מסכים? אבל פה אנחנו נוכל לדלג על הבעיה הזאת. למשל, בוא ניתן מקרה אחד, יפגע, יפגע, ומה יקרה פה? יחטיא, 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 יחטיא. בוא נתחיל לכתוב עוד מקרה. נגיד, יחטיא, יפגע, יפגע, יחטיא, יחטיא, יחטיא. או יחטיא, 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 יפגע, יחטיא, יפגע. ואני יכול ככה להמשיך לשחק. אתה לא מסתכל על זה כאחד משלוש? לא, לא, זה לא מבין. לא, לא, לא. אני אזרום עם זה, אם אתה לא מכיר אז אתה צריך להראות את זה. לבד זה לא תראה את זה. זה מה שאמרו לברנולי. בגלל זה יש ברנולי. אוקיי. אז קודם כל צריך להבין מה מציק לי פה ומה רק חסר לי בשביל לדעת לפתור את התשובה. בוא נמלא רק שורה אחת כזאת. מה זה V? 0.8 0.8 0.8 0.8 0.2 0.2 0.2 0.2. כלומר, מה הערך של שורה אחת כזאת? 0.8 בריבוע כפול 0.2 ברביעית. מה אני יכול להגיד על השורה הזאת? אותו ערך. מה השורה הזאת? אותו ערך. זאת אומרת שבעצם לא מעניין אותי הערכים פה, אז מה רק מעניין אותי? כמה שורות כאלה יש. ואם אני מתרגם את זה לעברית יותר פשוטה, כמה פעמים אני יכול לפזר את השני ויים האלה על ששת המקומות. כלומר, או שזה פה, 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 או שזה פה. אז כמה פעמים אני יכול לפזר אותם על שני המקומות? בשביל זה יש את ברנולי, כי זה באמת הרבה מקרים, ואנחנו ידנית לא נוכל לסבור אותם. אז הוא יתק. זה מיותר, באמת, אני אומר, זה כבר מיותר, תראו איך עושים את זה. אז בעצם אני כותב, מעניין אותנו כמה פעמים יש, סליחה, ניתן לפזר שני ויים בשישה מקומות. דרך אגב, אם מישהו קצת ככה חד עין, רואה שזה שווה ערך לפזר ארבעה מינוסים בשישה מקומות. למה זה שווה ערך? כי ברגע ששמתי את השני ויים, הארבעה כבר ממוקמים, כבר הרמטי, אני לא יכול לשחק איתם. אז שתי ויים מתוך שישה זה שווה ערך לארבע מינוסים מתוך גם שישה. ככה שיהיה בעל פה. אוקיי, עכשיו איך עושים את זה? אתם לא צריכים להידרש על הנוסחה מאיך מגיעים לזה, אתם רק צריכים לדעת לעשות את זה במחשבון. עושים C, 2 מ-6, יש מורים שכותבים את זה בצורה כזאת. או ככה, או ככה, אני אעבוד עם ה-C, בסדר? איך עושים C, 2 מ-6? הולכים למחשבונים הנחמדים שלכם, ושכחתי? ה-C האדום הזה? שיפט חלקי, שיפט חלקי. עושים שיפט, NCR, NCR זה שיפט
חלקי, במחשבונים היותר ישנים, שלא צריך להיות בן אדם כזה. ואז ראש מימה, ואז אתה זה מרוב. וכמובן שתיים, סליחה. שש. אתה עושה שש. תמיד אתה גדול קודם. אם תעשי הפוך, יכתוב לך אירו, אז לא נורא, זה ניסוי וטריה. אוקיי, זה יוצא 15, וזה באמת... זה התשובה, זה אומר ש... מה עושה, אבל הוא עושה זה כזה, זה לא שם נקן. לא, לא, אם אתה רוצה מה הוא עושה, הוא עושה 6 עצרת, חלקי 4 עצרת, 2 עצרת. זה מתורת הקומבינטוריקה, אני לא רוצה להיכנס לזה. באמת שאני לא רוצה. זה תורת הקומבינטוריקה, זה שוב בפני עצמו, עזוב את זה. זה מה שהוא עושה. אוקיי, מה זה אומר 15? שהשורה הזאת חוזרת על עצמה 15 פעמים. אז מה תהיה התשובה של התרגיל? 15 כפול 0.8 בריבוע כפול 0.2 ברביעית. לא חשוב כמה זה. אז מבחינתי, דרך אגב פה רשמנו את נוסחת ברנולי בלי ששמתם לב, וזה עוד פעם, אני אחרי זה אכתיב לכם את הנוסחה, אבל בעיקרון תבינו אותה, תבינו איך לייצר אותה, ואז גם תדעו לעשות עליה איתורים. נראה מה זה אחרי זה איתורים. אז בואו נעשה עוד דוגמה. בוא נשאר על הדוגמה הזאת אפילו, נכניס את זה כסעיף א', בוא נענה על הדבר הזה הרבה הרבה מקרים שאפשר לשאול ותראו את כל המשחקים של ברנולי. ב', מה ההסתברות שיפגע לפחות 4 פעמים מתוך ה-6? שוב, נעשה ממש נשחק על כל המקרים של מה שאפשר לעשות פה עם הברנולי, לא נשאיר שום דבר. אז בואו נכתוב עוד פעם את כל מה שמעניין אותי. עכשיו, מה שאני מבקש מעכשיו כשאני עובד עם ברנולי, ברגע שכתבתם שורה אחת זה מספיק, רק תבין שכבר ה-C הזה, הוא כבר ישחק לי את כל החלוקה בפנים. אז מספיק לכתוב רק שורה אחת כזאת בשביל להבין שזה 2 מתוך 6. מה זה אומר לפחות 4 מ-6? או שהוא יפגע 4 פעמים ויחטיא פעמיים, עם כל המשחקים של זה, כלומר, זה בעצמו מופיע איזה 10 פעמים או אני לא יודע מה, או ש... 3, 4, 5, ויחטיא פעם אחת, או ש... יפגע בכולם. זה כל המקרים, כמובן שזה לא באמת כל המקרים, זה כל הראשי פרקים של כל המקרים, שוב, כי כל מקרה כזה, יש לו את ה... כן? שני אלה אתם יודעים בעל פה בלי טובות של ברנולי. כמה פעמים המקרה הזה יחזור על עצמו? פעם אחת, זה די ברור. כמה פעמים המקרה הזה יחזור? זה גם קל לדעת. שש פעמים, לא בגלל שאני משחק על אבים, כי יותר קל לראות לפי המינוס. המינוס יכול לרוץ שישה מקומות. אז אני לא צריך טובות של ברנולי, למרות שנרשום את ברנולי. אבל זה אני יכול לנבא לבד. זה כבר קשה לנבא לבד. אוקיי, אז בואו נכתוב. שורה ראשונה תהיה C 4 מ-6. כפול. זה לא בעצם זה? כבר עשינו? לא, זה הפוך. זה לא זה, זה יצא C 4 מ-6, אתה תראה שיצא 15. אבל ההמשך לא יהיה, כי זה כמה פעמים 0.8 חוזר על עצמו? 0.8 ברביעית, כפול 0.2 בריבוע. C 4 מ-6 זה באמת 15, כי זה לפזר 4 מתוך 6, זה בדיוק שווה ערך לפזר 2 מתוך 6. מה זה יהיה, אם אני רוצה עם ברנולי? C? או 5 מ-6, ומי שכבר הבין, C 5 מ-6, אם תעשו במחשבון, זה יצא לכם בדיוק 6, כי יש 6 אופציות כאלה. כפול 0.8 בחמישית, כפול 0.2 בראשונה. פה, מי שעושה ברנולי, אז באמת מראה לבוחן שהוא לא כל כך יותר מדי לתוכנת. פה לא עושים ברנולי על דבר כזה, כי זה פשוט יהיה 0.8 בשישית. למה לא עושים את ברנולי? כי אין פה משחק לברנולי. מי שהיה עושה ברנולי גם היה יוצא לו איך הוא היה כותב את זה? C 6 מ-6. C 6 מ-6 זה באמת 1, 0.8 בשישית, ו-0.2 לא קיים פה בכלל. אז מה תהיה התשובה של כל התרגיל הזה? זה ועוד זה ועוד זה, פשוט לחבר אותם. אז זה עושים עם המחשבון. דרך אגב, עם המחשבון אתם לא צריכים להפריד, אתם יכולים ישר לעשות את הכל ברצף. אתם כותבים ככה, 6 NCR 4 כפול כפול ועוד 6 NCR 5 כפול כפול ועוד, אפשר הכל בשורה אחת, לא צריך לחוד את ה-C הזה לעשות. אוקיי? לא חשוב כמה זה, זה לא משנה. אוקיי, ג'
מה ההסתברות שיפגע לפחות פעם אחת. אוקיי, ארוך, בוא נעשה, לפחות פעם אחת. אז מה זה אומר? או שהוא יפגע פעם אחת ויחטיא חמש. או שהוא יפגע פעמיים ויחטיא ארבע. או שהוא יפגע שלוש ויחטיא שלוש. או שהוא יפגע ארבע ויחטיא שתיים. או שהוא יפגע ויחטיא פעם אחת. או שהוא יפגע... אוקיי, אלה האופציות. מסכים? מי שיעשה בדרך הזאת רק יבין שמה שכתוב כאן, עוד פעם, זה לא מקרה אחד, הדבר הזה הוא מתפרק לעוד משהו, וזה מתפרק, וזה, יש פה המון המון מקרים, יש פה כמה עשרות טובות של מקרים. אם הייתי עושה את זה, הייתי צריך לחבר את כל הברנולים של כל אחד מהם. נגיד, בוא נתחיל לעשות רק להבין את מה מחכה לנו. מה יהיה פה? C1 מ-6 כפול 0.8 פעם אחת, ו-0.2 יחזור על עצמו. חמש פעמים. אם הייתי פה עושה את ברנולי, אז זה היה C2 מ-6, 0.8 בריבוע, ו-0.2 ברביעי. וככה הלאה ומחבר את כולם. אז יבוא תלמיד ויגיד, קודם כל זה נספל, זה משהו שאפשר לעמוד בו, זה לא כזה נורא, אבל מה לא נאמר פה? אף פעם. אפס פעמים. יפה, לא נאמר פה, אז בואו נסתכל על המאורה. המשלים שכדאי להתעסק פה, ושוב, כל תרגיל יש לכם בחירה, אז תעשו את הבחירה שלכם. זה המאורע המשלים. המאורע המשלים, עוד פעם, בהגדרה שלו זה המאורע שלא קיים פה. זה המאורע המשלים, ואפילו לא צריך ברנולי עליו, כי זה רק אופציה אחת. אז מה האופציה שלו? עד פחות 0.2 בשישית. זה 0.2 בשישית. אז התשובה לתרגיל תהיה 1 פחות 0.2 בשישית. כאילו לפחות פעם אחת, אבל תמיד 1 פחות אף פעם. אמת? אבל אם אתה שואל אותי עוד פעם איך לגשת לתרגילים האלה, זה לא, עוד פעם, תחשוב, תרגיל כזה הוא שקול לחקירה עם אינטגרל, אם לא יודע מה כזה ארוך. זה 20 נקודות, אותו ניקוד. זאת אומרת ששווה לך לכתוב לפחות ברמת העיקרון, אפילו תעשה 3 נקודות, שתבין מה קורה, ואז אתה תזהה טוב טוב את המקרה המשלים. למשל, בוא ניתן עוד דוגמה גם על זה. אז אנחנו בד' מה ההסתברות שיפגע לכל היותר 4 פעמים? שוב, אני אתחיל לכתוב תמיד את התרגיל בדרך הישירה, ואני אחשוב אחרי זה אם כדאי להשתמש בה או ללכת למשלים. מה זה אומר לכל היותר 4 פעמים? 4 ופחות. זה 4 ומטה, כלומר, ההסתברות שיפגע לכל היותר 4 פעמים זה או שהוא יפגע 4 פעמים ויחטיא פעמיים, זה אופציה אחת. או שהוא יפגע 3 פעמים ויחטיא 3. או שהוא יפגע פעמיים ויחטיא 4. או שהוא יפגע פעם אחת, יחטיא 5. או שהוא לא יפגע. זה האופציות שלי. ולכל אופציה כזאת את הברנולי שלה. אז אני שואל את עצמי, ללכת בכיוון הזה או ללכת למשלים? נראה לי המשלים, כי המשלים יותר קצר. והנה, עכשיו אני גם רואה את המשלים ויזואלית יותר טוב. מי זה המשלים? 5 ו-6. זה מה לא נאמר פה. אז מה לא נאמר פה? 5 ו-6. 3, 4, 5. ו-1, 2, 3, 4, 5, 6. המשלים, עוד פעם, זה מה לא כתוב פה. לא צריך אפילו כבר לראות את הלוגיקה, פשוט לראות מה חסר פה. חסר פה 5 ו-6. בואו נפתור את זה, אז בואו נפתור. זה יהיה לפי המשלים. אז התשובה תהיה 1 פחות פתח סוגריים, ואני פותר את המשלים. מה הברנולי של המשלים? 6. מי שרואה 6, ישר כותב 6, מי שפחות רואה, עושה C5, 5 אבים מתוך 6 מקומות, כפול 0.8 חוזר על עצמו בחמישי, כפול 0.2 פעם אחת, ועוד, פה לא צריך ברמולי, זה פשוט 0.8 בשישי. אז לעשות 1 פחות לסכום של שני אלה.
אוקיי, אז בואו רק נגיד עכשיו את הנוסחה ונצא להפסקה. ועכשיו גם נבין את הנוסחה, כי אנחנו יצרנו אותה. אז הנוסחה, אם רוצים שש, סליחה, K, השש הזה נתקף לי בראש, K הצלחות מתוך N ניסיונות, מה נקבל? בואו ניתן סתם דוגמה עכשיו, שוב, זה מי שרוצה את הנוסחה, אני עוד פעם ממליץ לכם, מיותר בכלל להתעסק איתה, פשוט להבין אותה. אבל בואו נראה שהיא עובדת, שלא יהיה סינית שתראו את הייצור הזה. מה כתוב כאן למשל 5 מ-6? זה 5 הצלחות מתוך 6 ניסיונות. אז זה C, K מ-M, כפול P. כמה P? P זה בשבילי ההצלחה. מה יהיה P בשבילי? כמה פעמים הוא יחזור על עצמו? כן, בסדר, אז K. ואחד מינוס פי, למה אחד מינוס פי? כי זה המשלים של ההצלחה, אם זה לא הצלחה, זה כישלון. אז כמה פעמים הוא יחזור על עצמו? אין מינוס K, נכון. זאת נוסחת ברנולי. אבל עוד פעם, אין טעם להתעסק, אני מאוד ממליץ לכם לא להתעסק איתה, אני לא יכול להדגיש את זה יותר מזה, לא להתעסק איתה, לעבוד ככה. כי זאת דרך שאתם רואים מה אתם עושים, מבינים מה החזקות, למה זה ברביעית או בחמישית, וכשנעשה אחרי הפסקה איזה אילתור על זה, אתם גם תדעו לאלתר ולא תצטרכו ברנולי. הנוסחה פשוט לא תעזור לכם. מה זה נקרא לאלתר? יגידו לכם לדוגמה, את היריעה הראשונה בוודאות הצלחתי. אם בוודאות הצלחתי, אני לא מכניס אותה לתוך ברנולי, כי היא כבר תפוסה, אז הברנולי יתחלק לי רק על 5 מקומות פתאום, אז... או משהו, כל מיני משחקים כאלה. כאילו ההסתברות שם זה אחד, אז... נניח, משהו כזה, כשבתוכו יש הסתברויות מתחלפות. לא כולם, טוב, זה נעשה אחרי הפסקה. אז זה הנוסחה, אז לא להיבהל ממנה, אנחנו נעבוד עם ההבנה שלה. טוב, אז לכו, תקנו לכם את הקוקילידות, את הקרואסונים עם שוקולד, עם חמאה, אני חושב שיש ממש רפרטואר נהדר.